מה זה, שטינה? מה זה שטינה? את עשית שטינה על עצמך שם בחקירה? את באמת לא יודעת להתאפק עם הפיפי שלך, אני לא עשיתי כלום. אני ילדה הכי טובה בעולם, איריס. בטוחה שאת כזאת ילדה טובה? פשוט שאלו אותי כל מיני שאלות מלחיצות וזה פשוט ברח. יש שם מפחיד, איריס. אני מבינה מה את מנסה לעשות. אני לא מנסה כלום. איריס, אני נשבעת לך, אני רק אמרתי את האמת, אני נשבעת לך, ואת יודעת שאסור להישבע. תקשיבי לי טוב, תינוקת. את לא תבואי לפה פתאום יום אחד כולה חמודה תינוקת שעושה פיפי על עצמה, תזלזלי בפרנסה של כולנו. תגידי, אני עוד 5 חודש הולכת לאוניברסיטה, המקום הזה לא לרמה שלי בכלל. איריס. מה את חושבת שאת? אני 16 שנה עומדת פה בפינה בשקט, סותמת את הפה, מחייכת לכולם. בוקר טוב אדוני, בוקר טוב אדוני. מי שם עליי בכלל? אז היום בבוקר התארגנתי יפה, למה אמרו לי, יש לך למעלה פגישה במשרדים, הייתי בטוחה שהולכים לפטר אותי. אמרתי, זהו, נגמר הזמן שלי, אמנם 16 שנה, אבל זהו, נגמר הזמן. אבל לא, מה אמרו לי? איריס, כל הכבוד לך, עבדת יפה, 16 שנה, עכשיו מגיע לך פרס, כי עבדת למופת. זה בכלל... הנה, קחי את הכבוד שלך, את עולה למעלה, אלינו למשרדים, להיות מנהל.